רוצה לכתוב, המחשבה הזאת לכתוב בעבר על מוטי, זה עושה את זה כבלתי אפשרי. והתגלגלתי ואכן, אני יכול להביא רק אוסף הזיכרונות שלי, גם אם זה מקוטע ולא ברור, והעבר הרחוק עם העבר הקרוב, והעתיד שנחטף באמצע. זה הייתה רק ההתחלה וטרם זמנו, הרבה טרם זמנו. באמת האיש הזה. הייתי ילד בעמדו, בקיבוץ ממתין כל הזמן לחופש, בו כולם נוסעים עם ההורים לעיר הגדולה. לונה פארק, סרטים, אולמות קולנוע, מסכים גדולים, כולם עם סיפורים, הוריי ואני נוסעים לכפר עלתה. אפילו רמזורים אין במקום הזה. תמצית העיר מסתכמת בקולנוע שביט, וזה הבילוי העירוני שלי בחופשים, עם מוטי. ואני זוכר, וההפסק שלי בכיתה ז', כבר ילד גדול, מוטי צעיר ממני, בלי להעליב אף אחד מתושבי הקריה, קצתי, כולם עושים לעיר הגדולה, גם אני רציתי לעיר הגדולה, ונסענו חופש חנוכה, גשם, נעימים, וכולם יאיר רוצה לעיר, עושים לחיפה, העיר הגדולה. עולים על האוטובוס הזה מספר 63 או 64, יום בילוי בחיפה, כרמלית, גן חיות, הצגה בקולנוע ארמון, בילוי ענק בשבילי עם מוטי, ואחרי זה בית קפה. זה ההורים אהבו בית קפה, הם תמיד היו הולכים וישבו בבית קפה, ולדעתי ביפה נוף איפשהו, כמו בבודפשט. אז עוד כולם דיברו הונגרית שם, בתוך הבית קפה, ומוטי ואני נמאס לנו, חנוכה, זה היה קרוב ליום הולדת שלי, ואנחנו לוקחים את המתנת יום הולדת שלי ממוישה והרז'י ומההורים שלי לקנות לי כדורגל, והם יושבים בבית קפה, ואני חושב שכיתה ז', מוטי צעיר ממני, הוא לוקח אותי לעיר הגדולה. קונים פלאפל ומיץ ויורדים והולכים, ואיפשהו בתוך הבגדי חורף וההתרגשות שלי מהעיר, ואיתו נעלם לי הכסף שאיפשהו הלירות הכחולות האלה שהיו בכיסים פשוט התעופפו להם, ולא היה לי. פסתי לאללה, מתנת יום הולדת, כדורגל, המתנה של מוטי בלי היסוס בכלל, הוציא את דמי חנוכה שלו וקנה לי את הכדורגל שנורא רציתי, וזה היה, אני חושב שאני הייתי כיתה ז', הוא היה כיתה ה', בלי היסוס. זה, אני חושב שזאת הצלקת שאצלי ככה, צלקת חיובית, צלקת של אהבה ענקית ליכולת מדינה הזאת. זה זיכרון, אני חושב שזה הזיכרון הראשון, אבל זה הולך איתו אחרי זה לאורך כל הדרך. זאת אומרת, איפה שאפשר, בלי להרגיש, מוטי נותן. אחרי זה המשכנו למפגש, מוטי היה מגיע המון לקיבוץ. היה מגיע לקיבוץ גם הרבה אחרי שאני הלכתי לשם, שהיינו ילדים וגם שהיינו נערים, הוא היה עם החברים שלו, בני גילו, ואני כבר הרבה יותר גדול, ואחרי זה גם לא בקיבוץ, ואני רק שומע דרך התקשורת המשפחתית שמוטי היה בביקור, לפעמים קצר יותר, לפעמים ארוך יותר, עם המשפחה, הדרך תחנה אצל הדודה בדרך לשלוחות או משלוחות, או רגעים קצרים יותר בצבא. והוא היה מגיע לקיבוץ בתור ילד, כובע טמבל על הראש, כובע כחול, כזה עגל, זה מתנה מדוד צביקה, תמונות חרוטות. רק מאוחר יותר שהבנתי שהכובע טמבל הזה היה בעצם דרך לשמור על כיסוי ראש, כי הכיפה בתוך החברת ילדים שלנו ודאי שהייתה מתקבלת בקושי, כובע טמבל השתלב בקלות, ועם זה הוא כמובן יצא עם הילדים איתנו בכל מקום, למטה, למלונים. השתלב, יכול להיות שאולי, אני חושב שהביקורים האלה שלו בקיבוץ, יחד עם החינוך בתנועת הנוער, בני עקיבא הדליקו אצלו את הגרעין שהגיע אחר כך לשלוחות,
חלק שם היסטוריה. כולנו גדלנו, פגענו את השני, מוטי בצבא, ואנחנו איפשהו קצת מתרחקים, אתם יודעים, הוא לא מספר הרבה, כי אסור, ואני לא שואל. ואנחנו בעצם רחוקים כמזרח ממערב. אבל כשאני חושב על זה כל הזמן, מזרח ומערב, בקצה הם גם נוגעים אחד בשני. ואנחנו היינו שם, שני הקצוות האלה כל כך קרובים, למרות שלפעמים בעולמות אחרים, בחלומות אחרים, ומוטי בשבילי היה איזה... שמעתי פה קודם דברי תורה שאני קטן בהם, ומוטי היה לי מורה ענק, ואני כנראה אשאר קטן כי מורה אין לי יותר. זה היה נפלא לשבת בשיחות האלה, אם זה בטלפון או ודאי במפגשים שנפגשנו, ובשנים האחרונות נפגשנו קצת יותר. תמיד אנחנו מסתכלים שזה כבר הכל מאוחר מדי, שרציתי עוד לשאול ועוד לדעת, וזה נהיה לי מאוחר מדי. אבל אני מברך על כל פגישה שהייתה לי, בכל שיחת טלפון, כשבעצם, אתה יודע, את החיוך הזה, שדרך הטלפון, המספר עוד כתוב לי בטלפון, ואני כן להתקשר, הוא יענה, הוא לא יענה. ישבתי היום בבית שלכם, הבית הוא כל כך חם וחי, ומוטי שם בכל מקום, ובעצם אני יושב, כמו שלפעמים הייתי יושב, הוא היה הולך רק לרגע, כבר חוזר, ובעצם אני כאילו, נסגר לי היום איזשהו מעגל שם בבית, הבית, הכפר לא אותו כפר, זה כבר לא כפר עתה, זה כבר מזמן קריה ועיר גדולה, הבית גם בלי עץ השסק שם שהיה, תמיד היו בו יותר גרעינים משסק, אבל הוא מה שהיה לנו. זהו, זה יישאר לי, אני חושב שבעצם המשפחה שבניתם, שלומית, מוטי, הילדים שגידלתם ביחד בבית הזה, איתי זה ילך לכל מקום. איתי מוטי ילך איתכם לכל מקום, ואני רק יודע, מוטי הציב רף ענק של קשר משפחתי. אני רק מקווה שנוכל לשמור עליו. לא נשארנו הרבה, נשארנו קצת, אבל אני מבטיח לנסות. ילדים, חיבוק ענק גם מרחוק.